153. שלום, אני בית. יהוה עמכם. מה? דבר. מי? איש. איה או איפה? מקום. מתי? עת. מתי? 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 איפה האישה רצה? מחוץ לעיר. זה מקום. מתי האישה רצה? לעת הערב. זאת עת. מתי? לעת הערב. איפה האישה עומדת? בהר. מתי האישה עומדת בהר? בלילה. מתי? בלילה. מתי האיש רוכב? בבוקר. מתי? בבוקר. מתי האנשים מדברים? בלילה. מתי ראה יעקב כי לאה אשתו? בבוקר. מתי עבד אברהם עומד על הבאר? לעת ערב. לעת צאת השואבות. השואבות הנערות היוצאות מן העיר לשאוב מים מן הבאר. מתי השואבות יוצאות אל הבאר? לעת הערב. מתי עבד אברהם עומד על הבאר? לעת ערב. לעת צאת השואבות. כמה ימי עבדך? מתי תעשה ורודפי משפט? כמה ימי עבדך? מתי תעשה ורודפי משפט? זה האיש, והם רודפים אחריו. הם רודפי האיש. רודפיו. הם רודפי. האיש אמר אל יהוה, כמה ימי עבדך? מתי תעשה ורודפי משפט? בית ומקור. המקור כמו שם עצם. שבט, לשבט, בשבט, בשבט. ויהי בצאת הכהנים מן הקודש, והענן מלא את בית יהוה. ויהי בצאת הכהנים מן הקודש, והענן מלא את בית יהוה. מתי מלא הענן את בית יהוה? בצאת הכהנים מן הקודש. בצאתם מן הקודש. ויהי בצאת הכהנים מן הקודש, והענן מלא את בית יהוה. ויהי בהיות יהושע ביריחו, וישא עיניו, וירא,
והנה איש עומד לנגדו, וחרבו בידו. מתי ראה יהושע את האיש? בהיותו ביריחו. ויהי בהיות יהושע ביריחו, וישא עיניו וירא, והנה איש עומד לנגדו, וחרבו בידו. וילך יהושע אליו, ויאמר לו, הלנו אתה, אם לצרנו. יהוה ישמע בקוראי אליו. מתי ישמע יהוה? בקוראי אליו. אני אקרא אל יהוה, והיה וקוראי אליו, ושמע את קולי. יהוה ישמע בקוראי אליו. מתי ישמע? בקוראי אליו. ויאמר קין אל הבל אחיו, ויהי בהיותם בשדה, ויקום קין אל הבל אחיו, ויהרגהו. מתי קם קין אל הבל להרוג אותו? בהיותם בשדה. שניהם היו בשדה. בהיותם בשדה. ויבוא אלי אברהם, ויתן לי ציצים, וימצא חן בעיני. מתי מצא אברהם חן בעיני? בבואו אלי, ובתיתו לי ציצים. בבואו אלי, ובתיתו לי ציצים. שלום, דוב קטון. מה יש בקרבך? אברהם, מה אתה עושה? אל תאכל את המאכל הזה. אהבתי אותו כי מתוק מאוד הוא. לא, זה לא טוב. ימית אותך. הנה. השב אותו. אני הגדתי לאברהם להשיב את המאכל. מתי השיב אברהם את המאכל? בהגידי לו להשיב אותו. בהגידי לו להשיב אותו. אכול. ויהי אחרי מות אביהם, ויבואו אחי יוסף אליו לדבר אליו. ויבך יוסף בדברם אליו. מתי בכה יוסף? בדבר אחיו אליו. בדברם אליו. ומשה בן 80 שנה, ואהרון בן 83 שנה. בדברם אל פרעה. מתי דיברו אל פרעה? בהיות משה בן 80 שנה, ובהיות אהרון בן 83 שנה. מתי לקח יצחק את רבקה לו לאישה? כה כתוב.
ויהי יצחק בן 40 שנה בקחתו את רבקה בת בתואל הארמי מפדן ארם, אחות לבן הארמי לו לאישה. ויהי יצחק בן 40 שנה בקחתו את רבקה. מתי לקח יצחק את רבקה לו לאישה? בהיותו בן 40 שנה. מלכי ישראל ומלכי יהודה. מתי מלכו? בן 40 שנה איש בושת בן שאול במולכו על ישראל. מלך, למלוך, מלוך, מולכו, מולכו. בן 40 שנה איש בושת בן שאול במולכו על ישראל. ו2 שנים מלך, אך בית יהודה היו אחרי דוד. בן 30 שנה דוד במולכו. 40 שנה מלך. בן 20 שנה אחז במולכו. ו16 שנה מלך בירושלים. ולא עשה הישר בעיני יהוה אלוהיו כדוד אביו. בן 8 שנה יאשיהו במולכו. ו31 שנה מלך בירושלים. יאשיהו היה נער קטון במולכו. בן 8 שנה יאשיהו במולכו. ו31 שנה מלך בירושלים. שלום לכולכם, שלום. השלום לכם היום. הנה שאלה מאחד מכם. אברהם, מתי ראית את בית בראשונה? מתי ראיתי אותך? ראיתי אותך בלכתי מצרימה, והנה בית עומדת על שפת היאור. אברהם, אתה לא היית במצרים, בלכתי שמה. לא, זכרתי. ויהי בראותי את צאני במדבר. ותבוא בית, ותשאב מים מן העין, ותשק את צאני. אין לו צאן. אברהם, אין לך צאן. אמת. מתי? זכרתי. ויהי בחנותי בנגב. ואני יושב פתח האוכל. ואשא עיניי. והנה אישה יפת מראה מאוד. רוכבת על גמל. ותקרב אליי. ותרד מעל הגמל. ותאמר, אברהם, מה לך? הלא זכרת? ראית אותי בהיותנו שנינו בירושלים. אמת. היינו בירושלים. ראיתי את בית בראשונה בהיותנו בירושלים.
יעקב בשובו אל כנען. ויבוא יעקב שלם. זה כמו בשלום, שלם. ויבוא יעקב שלם עיר שכם, אשר בארץ כנען. בבואו מפדן ארם. ויחן את פני העיר. יעקב חנה את פני עיר שכם. ויבוא יעקב שלם עיר שכם, אשר בארץ כנען. בבואו מפדן ארם. ויחן את פני העיר. ויאמר אלוהים אל יעקב, קום עלה בית אל ושב שם, ועשה שם מזבח לאל הנראה אליך, בבורכך מפני עשיו אחיך. מתי נראה אלוהים אל יעקב? בבורכו מפני עשיו. בבורכו מפני עשיו. קום עלה בית אל ושב שם, ועשה שם מזבח לאל הנראה אליך, בבורכך מפני עשיו אחיך. ויבוא יעקב לוזה. לוז שם המקום. ויבוא יעקב לוזה אשר בארץ כנען, היא בית אל. הוא וכל העם אשר עמו. ויבן שם מזבח, ויקרא למקום אל בית אל. כי שם נראה אליו האלוהים, בבורכו מפני אחיו. וירא אלוהים אל יעקב עוד, בבואו מפדן ארם, ויברך אותו. ויאמר לו אלוהים, שמך יעקב. לא יקרא שמך עוד יעקב, כי אם ישראל יהיה שמך. ויקרא את שמו ישראל. שלום, יברככם יהוה.